אז ברוכים הבאים למושב 32, מושב שעושה בהיבטים פסיכולוגיים ורגשיים ולידה מכוונת. אז לי קוראים יובל רשת, ואני מרצה לסטטיסטיקה ב-25 שנה האחרונות. ואם נצליח להוריד את הלמטה הזה שמעצבן, אז ביחד עם מינה וקרן, אנחנו כולנו, כן, זה ירוץ כנראה עכשיו כל הזמן הדבר הזה. אנחנו שלושתנו מרצים לסטטיסטיקה, וב-2018 היינו בכנס מיטל, ופנינה הציגה את המאמר שהיא כותבת על חרדה מסטטיסטיקה, ואני אמרתי לה, תגידי, יש מצב שיש קשר בין התופעות? לא יודעת, אני טוב. ומה שגרם לנו, דרך אגב, להגיע לזה, זה בגלל שני דברים משותפים. הדבר הראשון, שנינו מלמדים סטטיסטיקה לחבר'ה שהם לא סטטיסטיקאים. כלומר, כל מיני סטודנטים של מדעי החברה, שמשותף לכולם זה שרוב השיעור הראשון שלנו בכלל לא הולך לסטטיסטיקה, אלא להסביר להם למה סטטיסטיקה זה לא מתמטיקה, למה זה מקצועות נפרדים, למה ההצלחה או כישלון שלהם בתיכון לא אומר שום דבר על הצלחה או כישלון בקורס הזה, ושכל פעם שדברנו עם מרצים אחרים כמונו, מסתבר שהרוב עושים את זה בשיעור הראשון, או שהרוב אצל נכשלים. אפשר להביא רק שקט אחד? ואחד הדברים המעניינים שגילינו זה ש... לפי הספרות המחקרית, ל-70% מהסטודנטים לתואר ראשון במדעי החברה יש חרדה מסטטיסטיקה, ומתבטאת בזה שהם גם לא מיישמים את זה אחר כך בחיים, וזה ממש גורם להם, זה עוצמות בינוניות עד גבוהות של חרדה, שממש גורם להם גם להיכנס למבחנים עם בלקאוטים, וזה גורם להם לדחות את זה, והם לפעמים לא הולכים ללמוד משהו מסוים, רק בגלל שיש סטטיסטיקה בתוך התואר הזה, ואומרים, אני רוצה להיות מורה, למה יש פה סטטיסטיקה? אני בסך הכל רוצה להיות עוזר פרלמנטר, זה מדעי המדינה, למה יש פה סטטיסטיקה בדבר הזה? ויש עוד נתון מאמריקאים, ש-70% מהסטודנטים לתואר ראשון רימו לפחות פעם אחת במהלך התואר שלהם, וזה דיווח עצמי. נשאר שני דברים. א', התנהגות של חוסר רישום זה משהו שעולה להתפתח. לפי הספרות האמריקאית, 20% מאלה שעולים מהגן ליסודי, כלומר בגיל 6, מרמים כבר בכניסות. בגיל 12 שהם צריכים לעלות לחטיבת ביניים, זה כבר עולה ל-35%, בסוף י"ב זה בערך 60% ובתואר ראשון זה 70%. ואם אתם חושבים שאצלנו המצב יותר טוב, אתם טועים. כל חוקר שבדק בארץ, המספרים הרבה יותר גבוהים. הבשורה היחידה שטובה זה שבאוניברסיטאות זה קצת יותר טוב מבמכללות, אבל אצל כולם יש בעיה מאוד גדולה. ומה שעניין אותנו, אפשר להגיד בבקשה, זה האם יש מחנה משותף בין, זה האם החבר'ה שחרדים מסטטיסטיקה אחרי זה גם ינסו לרמות יותר בסטטיסטיקה, ומה שאנחנו בדקנו את זה על מתקשרים להוראה, כאלה שהולכים להיות מורים בשלוש מכללות, ומה שהדאיג אותנו זה שלפי כל הספרות, אם אתה מרמה בלימודים, אתה תמשיך לעשות את זה בעבודה. כלומר, אם אתה סטודנט לכלכלה ורימית במבחן, כשאתה תמכור אחזי מניות, אתה תרמה את הלקוחות. זה משהו של דפוס שישאר איתך לאורך כל החיים. אפשר בבקשה קליק? תודה. אבל בדקנו את זה בשלוש סביבות למידה, לא כי תכננו ככה. אמרתי לכם, היינו פה בכנס מיטל 2018, התחלנו לתכנן, ואז ב-2019 היה לנו את כל הכלים, אמרנו איזה יופי, בוא נתחיל. ואז דינה מתקשרת אליי ואומרת, אוי ואבוי, משרד החינוך קבע שאנחנו מתחילים עכשיו הכל מקוון במלואו, והקורס הולך להיות שנה הבאה מקוון במלואו. אמרנו, אין בעיה. נבדוק את הכלים, נשווה בין, אנחנו נמדים אותם חומרים בדיוק, נשווה בין פרונטלי למקוון במלואו, והעברנו, אבל אין לנו מספיק אנשים. אמרנו, אין בעיה, שנה הבאה נעשה עוד פעם, ואז הגיעה קורונה. אמרנו, בסדר, אז יהיו לנו שלוש סביבות למידה. נבדוק. מה הקשר בין
חרדה לחוסר יושרה, בהשוואה לשלוש סביבות למידה. F2F, כלומר הפרונטלי הרגיל, POE, שזה הקורס מקוון, מתוכנן, חמישה מרצים שיושבים ובעצם זה סוג של מוק, והחירום שבבת אחת נאלצנו לעבור ביום בהיר אחד ללמידה. אני אישית מאוד הופתעתי מכמות המועטה של המרצים שידעו לעשות את המעבר הזה כמו שצריך. אני אישית מלמד קורסים מקוונים במלואה מ-2006, הייתי בכל המיתנים האחרונים, זה כנס 12 של מיתה שאני מציג בו, ואיך שהתחיל קיבלתי תפקיד רשמי בלהיות אחראי המרצים, ופתאום ראיתי שפחות מ-5% מהסגל שאני אחראי עליו, יש לו איזשהו מושג באיך ללמד מרחוק. אפשר סטאר הוא כלי שהומצא בעצם לבדוק חרדה מסטטיסטיקה. זה סדרה של שאלונים שיש לה שישה חלקים שכל אחד מהם בודק משהו אחר. אפשר לראות בשקלים? איך לעשות? הוא בדיוק חוזר למכבי תל אביב עכשיו. אז הכלי הזה הוא מ-85 ובעצם במחקר של פנינה, מה שעשתה שנפגשנו, הם בדקו אותו ועשו לו את תוקף ומהימנות בישראל. זה התפרסם. כלי בנוי מ6 חלקים שכל אחד בודק משהו אחר ויש לו סדרה של שאלות. לדוגמה, אם statistic is a pain I could do without. יש כאלה שזה מה שמסכילה להסביר, שלמה בכלל אני צריך סטטיסטיקה, הם לא מבינים את ההקשר לחיים שלהם או למה שזה ימשיך איתם. יש לנו אנשים שהם פשוט אומרים, תקשיב, אני במתמטיקה סופר גרוע, אני לא מצליח אחוזים. בדרך אגב, אני כן יכול להגיד לכם שבשיעורים שלנו הרבה פעמים אנחנו נותנים את הדוגמאות. הגעתם לחנות, יש מבצע על הנעליים, ככה וככה אחוזים, או ככה וככה, או 2+3, או זה, והמשותף לכמעט כל הסטודנטים שלנו, שהם לא יודעים לבוא את המבצע הנכון. הם לא מצליחים לחבר את הידע הבסיסי שלהם לחיים היומיומיים. ויש כאלה שיש להם פחד מובנה ממרצים לסטטיסטיקה שהגיע מהתיכון. בישראל יש בעיה. הרבה מאוד מאלה שמלמדים מתמטיקה לא הוכשרו להיות מרצים למתמטיקה, כי אין, לא, אתה מרצה להגיד, סבבה, מתמטיקה, בהצלחה עם זה. וכשהם מגיעים אלינו, הרבה פעמים הפחד הזה ממשיך איתם, והם באים בסוף השיעור הראשון, תקשיב, אני הכל היה, הבקבות שלי זה רק מורים פרטיים, שום דבר מהמערכת לא נכנס אליי לראש. כל הדברים האלה מאוד מאוד מגבירים את החרדה שלהם. הדבר הראשון שאנחנו רצינו לבדוק זה בעצם האם יש קשר בין ההצלחות עד שהגעת לקורס, שזה מורכב בעצם, מה שעשינו זה לקחנו את הבגרות במתמטיקה, ציון במספר יחידות, מול כמה הקטע המתמטי שהיה לך בפסיכומטרי ואת הממוצע ציונים שיש לך עד עכשיו. כאשר השערת המחקר שלנו הראשונה הייתה שכישלון בעבר יגרום לזה שאתה תגיע כבר לקורס עם רמות חרדה מאוד גבוהות. בואו נדבר טיפה על חוסר יושרה אקדמית, שזה נהיה חיובים, מתחילים מיושרה. ביושרה יש כמה עקרונות שהמשותף לכולם זה שגם כשיש קשיים אתה תדבוק בעקרונות האלה ואתה תגיד, אני לא עושה את זה בשביל המורה, אני עושה את זה בשביל עצמי, אני אפתור את זה לבד ואני אתמודד עם הבעיה ואני לא אעשה אף אחד אחר. הבעיה היא שבמציאות הישראלית אין הרבה כאלה. והרוב אומרים, בוא נראה מה אחר לא עושים. לפני יומיים, אני עבד, הראשון שני השבוע, עברתי איזושהי הדרכה והסמכה על תוכנה מסוימת, שבסוף יש מבחן, וכולם היו דוקטורים, ואני ישבתי בפינה, ושמעתי את החבר'ה ליד של המקרה בביולוגיה, הוא מומחה להעתקות, בואו תשאלו אותו, הוא יסביר לנו איך עוברים את המבחן הזה. אבל זה מבחן אישי, זה לא סתם עם חומר סגור שעשו לכם, כי אתם אומרים לך זה לעבוד עם זה בכיתות. אבל זאת היא התפיסה הישראלית, אני לא חוקר מרצים, אבל אני יכול להגיד לכם שחלק מהדברים שאצל הסטודנטים
ממשיך גם למרצים. אז אנחנו השתמשנו בשני כלים שונים. כלי אחד שבדק בעצם התנהגות בצורה עקיפה, מישהו שהבעיה המרכזית של שאלוני דיווח עצמי זה שיש משפט בקרימינולוגיה שאומר, בבתי הסוהר אין את הפושעים, יש רק את הפושעים המטומטמים. זה אותו דבר, ושאלון יושרה אמיתית על ההעתקה, החכמים לא מודיעים בזה. מי שמודה בזה זה היה קצת פחות. ולכן שאלנו פעמיים. השאלון הראשון שנתקלו פה היה שאלון עקיף. בכיתה שלי מקובל להעתיק, אני ראיתי אחרים שהעתיקו במבחן, ביקשו ממני שאני אעזור במבחן, ואחרי שהם עשו את הכל החרדה ושאלנו גם אותם אישיות וכל מיני דברים, אז בסוף שאלנו דרך אגב, האם אתה זה? אז שאלנו גם בישיר, אבל קודם שאלנו בחיובי על הדברים, האם אתה שומר על האמון, האם אתה מקפיד, האם אתה מכיר את החוקים בכלל של מה עשו ומה מותר. ובגלל זה בדקנו את זה בעצם גם מבחינת האינטגריטי, יושרה, וגם מבחינת המיסקונדקט, וזה בנה לנו בעצם את המשתנה הזה שאנחנו קוראים לו חוסר יושרה אקדמית. וההשערה השנייה שלנו הייתה שיש לנו פה איזשהו קשר בעצם, שככל שהחרדה שלך תעלה, ככה הסיכוי שאתה תתנהג בחוסר יושרה בקורס של סטטיסטיקה, ילך ויעלה, ובדרך כלל בדקנו את זה על קורסים אחרים, זה לא, משהו, זה לא משנה כל כך, כלומר, זה גם מקרין הלאה. בדברים שנניח אחרי זה, אם אתה צריך סטטיסטיקה בסמינריון, אז זה ממשיך, כלומר, ומתקשר. אז שתי השאלות הראשונות שהצגתי, היו שהראשונה, שההישגים קודמים ישפיעו על רמת החרדה, וכלומר, ככל שנכשלת יותר, ככה יהיה לך יותר חרדה, והשני זה שהחרדה, ככל שאתה יותר בחרדה, ככה אתה יותר תרמם, ובדקנו את זה בשלושת הסביבות. זה לשלושת ההשערות. מבחינת סטודנטים, בעצם העברנו מבחנים שהם מתוקפים ומהימנים. חרדה מסטטיסטיקה במאמר שפנינה פרסמה, חוסר יושרה זה מאמר שאני פרסמתי ב-2019. וזה פחות או יותר החתך. הממוצע הגיל שלנו במדגם היה 21, למרות שהטווח הוא קצת יותר גדול, כי היו לנו גם סטודנטים מתואר שני, אז בעצם היה לנו סטודנטים פחות או יותר מגיל 19 עד 34, זה היה הטווח, אבל הרוב מתכנסים כלפי מטה. 29% למדו בפרונטלי, 39% בקורס מקוון מתוכנן, ו-32% בלמידה אחרת. אז מה יצא? קודם כל יצא שההשערה הראשונה שהישגים משפיעים על חרדה מסטטיסטיקה, יצא לנו בשתי סביבות למידה, בקורס מתוכנן וב-F2F, וזה לא יצא לנו ב-ERT, בלמידת חרדה. יש שני דברים שאנחנו חושבים שאולי, למה זה קרה? אחד, הפחד מהקורונה ומה שהיה היה כל כך גדול, שהפחד, החרדה מסטטיסטיקה נבלעה בפנים, אי אפשר היה לבודד, כי הם כל כך היו בלחץ מקורונה ומה קורה, תזכרו בכם איך אתם הייתם בסגר הראשון והשני כשאנחנו העברנו לחבר'ה האלה, ותבינו שהם היו בחרדה טוטלית, הם לא ידעו איך יהיו המבחנים, הם לא ידעו איך יהיה הלימודים, הם לא ידעו זה, אז זה השאלה הראשונה, שיכול להיות שזה בלעי, והדבר השני זה שהרבה מאוד הלכנו לקראתם, ויכול להיות שזה גם תרם להפחתה של החרדה, כי נתנו פתאום חומרים עם חומר פתוח, ונתנו עוד ארגונים ושיעורים ודיבורים, כי גם אנחנו הבנו שהם בחרדה יותר גדולה. מה מצב הזמנים שלי? עוד שלוש. תודה. ההשערה השנייה שלנו יצאה רק בפלן, כלומר רק באונליין, שככל שהחרדה תעלה, אז יהיה יותר חוסר יושרה, למה אנחנו חושבים? אמוס, מי שלא מכיר, מודל משוואות מבניות בכל זאת מגיע מסטטיסטיקה. בגדול, מה שאתם צריכים להבין רק זה שההשערה הראשונה והשנייה, כולל התיווך, יצאו. אבל הם יצאו רק בקורסים המקוונים. אלה שהיה להם צוות שלם, מה שהמוקים וכאלה. למה? מה ההבדל? ניסינו ללכת ולבדוק מה ההבדל. ההבדל הוא בכם יחס אישי. המרצים, זה ההבדל.
גם בפרונטלי וגם בחירום, היה מענה יחסית מיידי. זה לא משנה אם זה זום או וויבקס או טימס, אבל היה לי עכשיו משהו שממש זה, היה מענה. בקורסים האסינכרוניים הזה, נתקעתי, אז אני מנסה אולי דרך הוואטסאפ עם הקבוצה וזה, אבל אין לי מישהו שיתווך לי ויעזור לי להפחית את החרדה שלי. אז מה אנחנו למדים? שני דברים. אחד, אם אנחנו, זה בעצם אותה תופעה, אם אנחנו נצליח להתמודד עם זה, אנחנו נצליח בבת אחת גם להגביר את היושרה וגם להפחית את החרדה. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? בגדול, מה שגילינו זה שאם אתם הולכים לתכנן קורס מקוון, חייבים שיהיה מענה של מרצה או מתרגל. אי אפשר, קחו אסינכרוני, תראו סרטים, תפתרו תרגילים, חייב שיהיה לפחות פעם בשבוע מישהו שיהיה צמוד, גם ברמה של הכל בסדר ואני ארגיע אתכם וזה יהיה טוב, וגם מבחינת היושרה. כי מה שקורה זה שאני לא מכיר את המרצה שלי, אז אני רמה. אבל אם אני מכיר את מירי, אני אומר לך, לא נעים, מירי מכירה אותי, גם אם יש עוד 300 והיא לא זוכרת אותי, לא נעים לרמות למירי, אני לא ארמה כי מירי תכעס עליי. לעומת זאת, אם זה סתם היה מחשב, מה אכפת לי, אני רמה, אני דופק את המערכת. נקודה אחרונה שבשבילה באתי, לא חשוב שאת התמונות, אלה שלושת המאמרים. זה המאמר שבו יש את הסטאר של החרדה, זה המאמר שבו יש את הכלי של היושרה, וזה המאמר שהצלתי היום, ואני ממש אשמח אם תקראו אותו, המאמר שהתפרסם בסוף 2021, על הקשר שהיום תיארתי, ואם מישהו מכם יקרא או יצפה, וואו, אני אהיה מאוד מבסוט. תודה רבה. אז אני שמחה להזמין פרופסור מירי שינפלד, שתדבר בעצם, מירי היא ראש מרכז טק ומופת, ראש התוכנית התזה וטכנולוגיה בסמינר הקיבוצים. תדבר על השתתפות פסיבית או אקטיבית ולמידה מכוונת. הסטודנטים לומדים ביחד בתחום הדעת ובתחום קטנות. כן, בלמידה שיתופית והיברידית, סינכרונית, אסינכרונית, פנים ופנים. הסטודנטים מתאמנים בסביבות, הם צריכים לעבוד עליהם בקבוצות הלמידה. פיתחנו עולם וירטואלי לתלמידים שסטודנטים מתקיימים מפגשי אמצע בסוף שנה, תלמידים ותלמידים. נוסף על כך, באמצע השנה מפגשים באופן מקוון ביום הבינלאומי, שמצטרפים אליו יותר מ-4,000 משתתפים בכל העולם. מה הסטודנט מרוויח? העלאת הכשירות הרב-תרבותית, אשר משמש אותו בהוראה, קשר עם סטודנטים ומועצים שונים ותרבויות שונות בחברה הישראלית וממדינות שונות. נסות בדגמי הוראה ופדגוגיה שונה וחדשנית, למידת עמיתים ויומנויות של עבודה בקבוצות שיתופיות, השתתפות בכנס בינלאומי ועוד. מה המרצה מרוויח? העלאת הכשירות הרב-תרבותית, ובנוסף מיומנויות דיגיטליות, שיתוף פעולה עם עמיתים בארץ ובחו"ל, מיומנויות של המאה ה-21, למידת עמיתים, למידה שיתופית, הוראה משותפת, טים פיצ'ינג, שותפות בסדנאות, תחום מקצועי, מחקרים משותפים, נושאים אקדמיים, וכמובן, התאמה למתווה החדש. מה המכללה מרוויחה? המכללה מרוויחה, סימוך לרב תרבותיות. סטודנטים פורצים את גבולות הכיתה, למידה שקיפית מקוונת, חשיפה לחשיבה אחרת ולתרבות אחרת. הכשרת המרצים ופעילה לומדת, למידת עמיתים, אוריינות דיגיטלית, וכמובן קורסים היברידיים, סינכרוניים וא-סינכרוניים. קשר בין מפלגתי, קשר סטודנטיאלי, מענה לדרישות של המתווה החדש. והמחקרים שלנו מראים שאנחנו באמת צריכים לשפר את העבודות של הלומדים לגבי נתונים אחרות. כמובן, נותנים להם מיומנויות טכנולוגיות ולמידה של התוכן. אז כולם מרוויחים, מי מפסיד? יעני גול רחם, ומי חסרם. So everyone gains. So who loses? אתה עדיין לא נרשמת. הבנתם את התמונה? אז בואו להיות חלק ממנו. אני רק אגיד שבעצם המודל של טק מופעל היום במוסדות להשכלה גבוהה בארץ ובחו"ל, וגם עובד בבתי ספר עם מורים ותלמידים. אז בעצם יש לנו את כל מערכת החינוך. נעבור הלאה. רק הכשרת מורים או במוסדות של מל"ג יכולות להשתתף? יכולות להשתתף בקורסים להכשרת מורים או חינוך. כל הקורסים שלנו הם סביב חינוך, והקורס שדיברתי עם מיכל עליו זה קורס שעוסק
טכנולוגיה בחינוך, ואגב מכללת צפת השתתפה עם דלית לפני שנתיים שלוש. כן. אז אוקיי, אז אלה בעצם אבני היסוד שלנו, נעבור הלאה, כי זה פחות חשוב, אני רוצה להגיע למודל. המודל טק בנוי בצורה כזאת שאנחנו מתקדמים בצורה הדרגתית עם הסטודנטים גם בלמידה שלהם, ללמידה אישית, ללמידה שיתופית, קבוצתית, עד שהם הופכים ממש לקבוצה מגובשת של מפיקת תוצרים, גם בסביבה שלהם, סביבה פשוטה וסביבה קצת יותר מורכבת, עולם וירטואלי, שהם צריכים להפעיל קצת יותר מיומנויות. הקשר מתחיל כקשר טקסטואלי, אחר כך הופך לאודיאלי, ויזואלי, דרך זום וכל מיני פלטפורמות אחרות, ובסוף פייס טו פייס. שהרעיון הוא בעצם שאנחנו לא רואים את האנשים, אז הסטיגמות פחות משפיעות עלינו. גם הרמות השיתופיות מתחילות בדיאלוג, פיר-ריוויו, שיתופיות במקבילה, שיתופיות ברצף, ורק בסוף שיתופיות סינרגטית, ומגרום רמת החשיבה הולכת בעולם. המטרה היא בעצם מ-low trust level להביא לרמת אמון גבוהה מהסטודנטים. הלאה. אז ככה זה הולך, אתם ראיתם את זה בסרט גם, זה קבוצות של 6 סטודנטים שבעצם לומדים יחד לאורך כל השנה. הלאה. ובעצם יש לנו מרצה שמגיע עם הכיתה שלו, אנחנו לוקחים ומערבים את הכל הלאה, ואז בעצם כל מרצה הופך להיות, חוץ ממרצה, גם מנחה, שקבוצת ההנחיה שלו היא בעצם קבוצה שמורכבת מסטודנטים ממוסדות שונים, זה יכול להיות מהארץ וחו"ל, הלאה, אז זה הצורה של ההוראה. מגוון הקורסים שכרגע קיימים, אז אתם יכולים לראות אותם, הלאה. אני אגיד שזכינו בפרס האחדות ב-2018, אז אתם יכולים לראות את החיילות כאן את פניו. כן, כן, הלאה. זה מחקר שגם עליו זכינו בפרס, והוא כמאמר מצטיין ב-2015, ומה שעשינו כאן, ניסינו לראות האם הסטודנטים משנים את האדם. זה מאוד מאוד היה קשה למצוא, אנחנו עשינו כמה שנים כאלה, אנחנו כבר פועלים מ-2005, ובמאמר הזה מצאנו שסטודנטים דתיים, אתם יכולים לראות כאן, religious Jews, משנים את דעתם על ערבים יותר מאשר אלה שלא השתתפו בקורס, בקבוצת ביקורת, וערבים על יהודים דתיים. לא מצאנו שינויים על סטודנטים לא דתיים, סטודנטים רגילים. הלאה. ובעצם המחקר שאותו אני התכוונתי להציג, והוא מעניין, זה החלטנו שניקח מבחן יותר רגיש. אני לא יודעת כמה מכם מכירים את ה-IAT, זה מבחן פסיכולוגי שבו הסטודנט יושב במחשב ומלמדים אותו באמצעות המקלדת, אם מגיעה מילה שהיא מילה טובה, הוא לוחץ על הימין, מילה רעה על שמאל. אותו דבר, אם זה שייך ליהודים או שייך לערבים, אז הוא לוחץ. ואז מה שקורה, שמים ביחד מילים רעות יהודים או מילים רעות ערבים, לא משנה, אבל זה מופיע כצמד, ואז הוא מקבל מילה, והוא צריך לשים אותה או ימינה או שמאלה. עכשיו, מה קורה אם אני יהודי, ופתאום קיבלתי, נגיד, יושרה, ואני חושב שיהודים, כי אני יהודייה, זה קצת ימין, כמו שם מילים רעות, זה לא כל כך מסתדר, ואז קורה שהבן אדם מתבלבל, וזה בדוק, כי בדקנו את זה על עצמנו וראינו את הסטיות שלנו. אני ראיתי שיש לי סטייה לגבי העניין של יהודי ערבי, ומשערבייה זה... ובדקנו מה קורה במבחן הזה לפני הקורס, ומה קורה אחרי הקורס. ומצאנו, לא מצאנו תוצאות. לא היו הבדלים, לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא היו הבדלים, לא דתיים, לא חילוניים, לא, כלום, כלום, לא מצאנו הבדלים, היינו בדיכאון מוחלט, כי השקענו להביא את כל הסטודנטים ליד המחשבים, לשמור עליהם, לראות שהם עושים את זה בזמן הנקוף, כי הרי זה מודד את הזמן, אם
אם יש להם הפרעות, אז זה בעייתי. היינו בדיכאון, עד שפתאום עלה לנו רעיון, וזה לבדוק, פשוט לחלק אותם, לבדוק עד כמה הם השתתפו בקורס, ועד כמה הם שותפים פעילים, ועד כמה הם היו סבילים. ומצאנו איזשהו מדד, לראות בפורום כמה הם השתתפו, לראות כמה הם נכנסו לקורס, לראות את התקשורת, סימנו את ההשתתפות שלהם, ואז חילקנו אותם למשתתפים פעילים ומשתתפים סבילים, כי אתם יודעים, יש סטודנטים שרשומים לקורס, אבל הם היו בתוך קבוצה, לא עשו כמעט שום דבר. סיימו בסופו של דבר את הקורס, לא משנה באיזה ציון, קיבלו חלק מהציון הקבוצתי, חלק זה אישי, חלק מהציון אישי וקבוצתי, תעברו אלה שאתם טובה. ואנחנו אמרנו, חייב להיות שינוי, אנחנו יודעים שיש שינוי, אנחנו מראיינים אותם, אנחנו יודעים, תעברו אלה שאתם טובה. ואז אנחנו בעצם ראינו שיש אינטראקציה מובהקת של לאום השתתפות כפול זמן, ונמצאו הבדלים בעיקר בהשתתפות של הסטודנטים היהודים, תעברי הלאה, נראה את התוצאה. וזה מה שבעצם קיבלנו, קיבלנו שככל שההשתתפות גבוהה יותר, ככה העמדות כלפי תרבות האחר הופכת לנורלית יותר. יש כאן איזושהי טעות, אבל בעיקרון מה שאתם רואים כאן שאצל הסטודנטים היהודים מצאנו שיש השפעה של השתתפות, כלומר אנחנו מצפים בעצם שאצל כולם יופיע שינוי. וכנראה הפוך היהודים הערבים. לא, אנחנו לא מצאנו אצל הערבים אינטראקציה, מצאנו רק אצל היהודים. מצאנו רק אצל היהודים, אצל הערבים לא מצאנו, ולכן אתה רואה שזה... השתתפות נמוכה שיפר אוקיי, יכול להיות, זה יכול להיות שיש כאן היפוך, אבל כעיקרון מצאנו שיש כאן פרימנט של השתתפות. ומה שאנחנו רוצים להגיד בלי קשר להאם שינינו עמדות או לא שינינו עמדות, שהרבה פעמים אנחנו בודקים לפני אחרי קורס, וצריך לראות מה הסטודנט עשה לנו בקורס. ואנחנו מצפים לראות השתנות, אבל אם הסטודנט הזה לא השתתף, לא פוגש את החברים הערבים או היהודים שלו, לא היה איתם באינטראקציה, אין שום סיבה להשתנות, וצריך לקחת את זה בחשבון בכל מיני מחקרים. הלאה, אני אומרים שזה שקט האחרון, אז תודה רבה. אני רוצה להציג את דוקטור יעל פלדמן רבור, שיש לה שני גישות חישוביות בניתוח למידה ממכון ויצמן למדע, ויעל תדבר על ארגון הוראה ולמידה אקדמית בסביבה טכנולוגית עתירת מידה, קורסי כימיה למורים. תודה רבה, תהיה מאוד. אז בעצם היום אני פוסט-דוקטורנטית במחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן, בקבוצה של גישות חישוביות וטכנולוגיות למידה, שכמו שפורטה לא תוכלו להיות מיורה לצבות, ואת הדוקטורט של דוקטורט אני מציגה היום פרק קטן לדוקטורט, עשיתי בהנחיה משותפת של פרופסור רמי בלון ממכון ויצמן ופרופסור רמי בלון ממכון ויצמן, ובאמת אני מציגה פרק אז אני אדבר על הכוונה עצמית וליבוי הצלחה בקורסים אקדמיים בקורסים אקדמיים. עכשיו, בגלל שקט. הכוונה עצמית זה הכוונה עצמית זה הכוונה עצמית זה הכוונה עצמית. יש גם תיאוריה מגבילה SDT, אני מתייחסת ל-SRL, זה הכוונה עצמית. אני אדבר בקצרה, אני גם מכוונת לרחוק על הכוונה עצמית בלמידה. אני אתן לך דוגמאות מתוך מחקר על הדוח שאפשר ברבע שעה, בעצם סיימתי בינואר. ויישומים אפשריים. אפשר להעביר. אז כשאנחנו מדברים על למידה מקוונת, כמו שכולנו התנסינו במהלך הקורונה, מצד אחד יש גמישות, אנחנו דיברנו מקודם על הקלטות, אם לאפשר הקלטות או לא לאפשר הקלטות, אז לסטודנטים יש את הגמישות אם להגיע לשיעור או לצפות בהקלטה, ומבחינת תזמון הם יכולים פתאום להחליט שהם משלמים את זה קצת יותר מאוחר, יש שם גמישות. בהוראת הכימיה, וזה רלוונטי לתחומים אחרים, אבל לנו מאוד חשובה הוויזואליזציה שיש. וכחוקרת יש גישה לנתונים, ונדבר על זה בהמשך. מצד שני, כשמשווים קורס פנים מול פנים בקורס מקוון, אחוז המסיימים של קורס מקוון נמוך יותר בדרך כלל, ויש פחות אינטראקציה ישירה מאשר יש לנו בזום או בווידאו. אנחנו יכולים להבין שקף. וכשאני מדברת על סיום קורס מקוון עד כהצלחה, אני מגדירה את זה כסטודנט או סטודנטית שהשלימו את כל המשימות החובה בקורס וכולל מבחן מסכם. בדוקטורט היום לנו גם למשל פרקים עם עבודה מסכמת, היום אני מציגה פרק שהיה לו מבחן מסכם, אם אפשר לומר.
מכיר. ובקורסים מקוונים אפשר להסתכל על זה בכל מיני שיטות, יש שיטות שונות להעביר קורסים מקוונים. אם אני מסתכלת למשל על חלוקה של קורסים אקדמיים, קורסים לפיתוח מקצועי, קורסי אימון, קורסים שפתוחים לקהל הרחב ואפשר להירשם אליהם, אז הפרק הזה מתייחס לקורסים אקדמיים. זה האספקט שלנו. והכוונה עצמית בלמידה אצלת רגולטי לרנינג, זה בעצם היכולת של הלומד ללמוד באופן עצמאי, להיות פעיל בתהליך הלמידה שלו. זה בעצם יכולת שמתפתחת לנו כבר מבית ספר יסודי, זאת אומרת, זה לא בהכרח תלמידה עצמית, אם אני עכשיו תלמידה בבית ספר, אז זה לדעת שאני עושה שיעורי בית או מסתכלת את מה שהמורה אמרה לי, יכולת שמתפתחת אצל כל אחד מאיתנו באופן קצת שונה, אבל מה שאני חקרתי זה האוניברסיטה, זאת אומרת, למידת מבוגרים כבר יש יותר הכוונה עצמית לאור הניסיון לאורך החיים, והיכולת הזאת חשובה בכל סוג של למידה, לא רק בלמידה מקוונת, על אחת כמה וכמה היא חשובה בלמידה מקוונת בגלל הגמישות. זאת תיאוריה מאוד רחבה, ברור שלא נדבר היום על כולה, אבל אפשר למיין את המיומנות באופן כללי של הכוונה עצמית לקישורים קוגניטיביים, קישורים מטה-קוגניטיביים, האם כלומדת אני יודעת לתאר איך אני לומדת, לספר על תהליך הלמידה שלי, מיומנויות ניהול משאבים, למשל ניהול הזמן וקישורות חברתית. ושאלות המחקר הן כיצד ניתן להפעיל את תפיסי הלמידה של הלומדים בקורסים המקוונים בכימיה, כיצד ניתן לחזות את סיום הקורס בהצלחה, ואלו מדדים נדרשים לביצוע החיזוי. אז בעצם המחקר הזה בוצע בשלב הראשון אפיון, מה שמאפיין בעצם שאלתי בשאלה הראשונה, והשלב השני הוא שלב הניהול. אפשר להעביר? ובאוניברסיטה הפתוחה בעצם חקרנו שלושה קורסים מקוונים בכימיה, עולם הכימיה, כימיה כללית וכימיה כללית א', קורסים שנערכו לפני הקורונה, 2016-2020, ואני מדגישה את זה כי בעצם לפני הקורונה לסטודנטים הייתה בחירה ללמוד באופן מקוון, באופן רגיל, משהו שהיה מאפיין באוניברסיטה הפתוחה, ועכשיו גם מוסדות אחרים בעצם מגיעים למצב הזה כי אנחנו רואים שהלמידה המקוונת נשארת בפורמט כזה או אחר, אבל זה כבר לא חובה, אנחנו לא במצב חירום, וזה בעצם בחירה של, יכולה להיות בחירה של הסטודנטים, והסטודנטיות החלו. הסביבה של הקורסים עברו בסביבת מודל, סך הכל היו 12 מפגשי הנחיה מקוונים, הסטודנטים בעצם יוכלו להחליט אם הם משתתפים במפגש חי בזום או צופים בהקלטה אחר כך. יש משימות בחירה, משימות חובה, באוניברסיטה הפתוחה, מי שלא מגיע אנחנו קוראים לזה נורא, נתן מנחה. יש את ספר קורס וגם בכימיה בסוף הסמסטר היה נפגשי מעבדה בחלק מהקורס. סך הכל היו 954 סטודנטים, הגיל הממוצע שלהם היה 23, גם המגדר היה חלוקה די יפה של 58% לנשים ו-42% ושיטות המחקר בהם אני מתמקדת היום עם רעיונות וקריאת נתונים ותוך כדי הצגת התוצאות מבחינת חוסר הזמן שלנו אני אסביר גם על כל שיטה אז אנחנו נציג בקצרת התוצאות יותר להביא שקף אז מבחינת הרעיונות היה לנו בעצם, התחלנו לשאול סטודנטים על איך הם לומדים ביקשנו שיספרו לנו על תהליך, ביקשתי שיספרו לנו על תהליך הלמידה שלהם באופן איך אתה לומד, איך אתה צופה בהקלטות, מה אתה עושה באתר הקורס וגם שאלות כלליות, תארי לי תהליך הלמידה של הלמידה. מתוך המדגם הגדול, הרעיונות היו נוסף הכל 13, ורוב המרואיינים היו כאלה שסיימו את הקורס בהצלחה, ובעצם מה שאני מתארת לכם כאן זה את הניתוח הסופי, אחרי שכבר היה לנו קטגוריות, אחרי שניתחנו ותמלנתי את הרעיונות ובעצם העלו קטגוריות, אז בעצם קישרנו את זה לתיאוריית ההכוונה העצמית. מה שאנחנו רואים פה זו בעצם מפת חום, שכוללת בתוכה שישה מימדים מתוך תיאוריית ההכוונה העצמית, פנייה לעזרה, למשל האם אני פונה לעזרה בתחילת הקורס ובסוף הקורס ולמי אני פונה לעזרה, האם אני יודעת לפנות עזרה בזמן, סביבת למידה, האם יש, זה לא רק בכוונה בעצם שולחן אלא גם לסביבת הלמידה הממוחשבת, בכימיה טבלה מחזורית, אסטרטגית למידה, איך בעצם אני לומדת, אני יודעת להזכיר שאני מתרגלת, איך אני צופה בווידאו, לא כשסטודנטים שיש להם הכוונה עצמית והצליחו בקורס, סיפרו לי שהם בעצם לא צופים בהקלטה כמו בנטפליקס, אלא הם יעצרו קדימה אחורה, יסכמו מתוך ההקלטה, ישתמשו בה באופן אקטיבי. הערכה עצמית, כמה אני יכולה להעריך את עצמי ביחס לחומר, לא רק להגיד שהרצפה עקומה, אלא באמת איפה קשה לי. הצבת המטרות של הסטודנטים, הם יודעים להגדיר למה הם עומדים, רק לתואר ראשון או גם מתוך עניין. וניהול הזמן, שזה נחשב משהו מימד מאוד חשוב מבחינת סיום קורס מקוון בהצלחה, יש מחקרים שמראים שזה יכול אפילו להיות עד 50% סיבה ל-50% נשירה אם ניהול הזמן לא מנוהל כראוי.
ובעצם מה שעשינו כאן זה חילקנו לפי מספר המרואיינים שהופיעו בכל מימד את בצורה של מפת חום, שאדום זה בעצם קטגוריות שהופיעו אצל מרבית המרואיינים וכחול קטגוריות שהופיעו אצל מעט מהמרואיינים. נגיד בניהול זמן, תכנון זמן שבועי או תכנון לפי הגשת מטלות נתנו לנו. ובאסטרטגיית למידה באמת עלת לנו החלק של התרגול וצפייה בווידאו בתוך כל האתר של הקורס. אחר כך בעצם מתוך הרעיונות התחלנו לחפש מה אנחנו יכולים לראות בהקשר לתמותנים. היו לנו 954 סטודנטים כבר ממש מדגם לתמותנים סטטיסטית באמת. ואז התחלנו לחשוב על המשתנים. עכשיו, להסתכל על קריאת נתונים, זה בעצם בלוגים שמראים לנו מה הסטודנטים עשו, מתי הם נכנסו לפעילות מסוים, מתי הם צפו בווידאו מסוים, האם הם הורידו קובץ, וזה ניתוח מאוד מאוד מורכב, שדורש גם תהליך ניקוי נתונים שלא הקדשנו את הזמן הראשוני שלנו במחקר. למשל, מתוך ניקוי נתונים בעצם ראינו שיש מדדים שאנחנו לא יכולים להסתכל עליהם. נגיד, הורדת מצגת, יש כאלה שמסתכלים כל פעם מאתר הקורס, יש כאלה שמורידים למחשב, זה לא יראה לי משהו שאני יכולה להסיק על כולם. וידאו, אני מתחת לסוף לא ידעתי עם סטודנט עכשיו בסכם או בלוגים שלנו אם הוא עצר, חזר אחורה או קדימה, אבל אני כן יכולה לדעת אם אני פתחת לוידאו, יש לי איתן מעורבות מסוימת עם חומר הלימוד. אז בעצם מתוך דיקוי הנתונים ראינו גם על מה אנחנו יכולים להסתכל, ועוד דבר שהסתכלנו עליו מתוך הרעיונות. אז הרעיונות מצד אחד זה משהו איכותני, שנותן לנו באמת אפשרות להסתכל על ששת המימדים שהסתכלנו עליהם, ניהול הזמן, הבקשה לעזרה, אסטרטגית למידה. בחלק הכמותני לא יכולנו להסתכל על כל המימדים, אבל כן יכולנו להסתכל, ראינו שתרגול מאוד חשוב לסטודנטים, אז הסתכלנו על הגשת המשימות שלהם, וראינו שבאמת הווידאו כלי כזה שלהם, הסתכלנו על איך פותחים את הווידאו. עכשיו פה יש לי גרפים יפים לחוץ לכם, אבל לא בטוחה אם סוגרו לנו. אז אני אספר לכם על הגרפים. אז הדבר הראשון שראינו מבחינת מטלות, ואגב יהושע, לא הסתכלנו על הציונים, אלא על הגשה. אם מישהו הגיש את המטלה, אם הגיש את המטלה כן או לא, וראינו שמה שעוזר לנו לחלק בין סטודנטים שציימו את הקורס בהצלחה לכאלו שלא הצליחו, לא סיימו את הקורס בהצלחה, זה מטלות הבחירה. זאת אומרת, המטלות החובה ניתנו לנו חלוקה פחות או יותר שווה, לכאלה שהצליחו את הקורס, לכאלה שלא הצליחו את הקורס. אנחנו מבחינים לפי מטלות החובה, מי הולך לסיים את הקורס. מצד שני, כשהסתכלנו על מטלות הבחירה, ראינו שיותר סטודנטים שמצליחים בקורס מגישים את המטלות הבחירה, שמשולבות לאורך הסמסטר. שאם אנחנו חושבים על זה, זה הגיוני, אבל מה שעשינו כאן, בעצם השתמשנו בזה כמדד לניבוי הצלחה בשלב מוקדם בקורס. מדלת. אתם חושבים בעצם שהם העתיקו מי שלא עשית הביניים? אני לא חושבת שהם העתיקו, אני חושבת שזה, אני לא יודעת מה הסיבה, אם כן סיבתיות. ברעיונות, מה שאלה שהצליחו בקורס סיפרו לי, שהמטלות שהן חובה, זה נותן להם פידבק, אז הם שמחים להגיש את זה, כי מקסימום זה יוסיף להם בציון, ואם לא, אז לא. אפשר לעמוד שכן. ואז אולי נראה את הקריאת נתונים כבר סיפרתי לכם. זה משהו מוזר. כן, זה עבר הרבה לעקוב את זה. זה נגיד הגרף של המטלות הבחירה, שרואים שבכחול, שמייצג לנו סטודנטים שהצליחו בקורס, זה מאוד בולט הרבה יותר מהאדום, שמייצג סטודנטים שלא הצליחו. אז אני אגיד ששימש לנו כמדד ניבוי, תכף נראה את המדד ניבוי השני, אפשר להעביר שקף. והדבר השני שהסתכלנו עליו היה פתיחת הקלטות. שוב, זה מראה לנו פתיחת הקלטות לא באופן ישיר על הכוונה עצמית, אלא כרגע זה מראה לנו על מעורבות בסיסית בפתחו הקלטות. אם אני כאן מחלקת את זה לסטודנטים שלא סיימו את הקורס וכאלה שסיימו את הקורס, שבצבעים אנחנו יכולים לראות שעד 25% לסטודנטים שבשחור, כאלה שפתחו עד 25% מהקלטות, הירוק 26-50 כאלה שפתחו עד 50% מהקלטות, הכחול 51-75 כאלה שפתחו עד 75, והאפור כאלה שפתחו את רוב ההקלטות 76-100%, אז אנחנו יכולים לראות שרק מהמדד הזה, לחץ פליי, יש לנו כבר חלוקה יפה שאנחנו יכולים להבדיל ולראות שאלו שסיימו את הקורס בהצלחה פתחו את ההקלטות, למרות שהם יכולים ללמוד גם מהספר, הם עדיין פתחו הקלטות, לעומת אלו שלא סיימו שיש לנו כל החלוקה יותר שווה בין כל הקבוצות.
אבל בעצם המדד הזה לא עזר לנו בניבול, הוא נתן לנו רק אינדיקציה שבאמת סטודנטים שהצליחו בקורס פותחים את ההקלטות, ומכאן ניסינו לחשוב בכיוון על ניהול הזמן שלהם, ובעצם יצרנו משתנה חדש, שנראה אותו בשקף הבא, זה אפשר להעביר, דיברנו על מקלות הבחירה. המשתנה החדש קראנו לו Scope, Student Community Opening Patterns, זה בעצם סוסי פתיחת מפגשים של סטודנטים מצליחים ואלו שלא מצליחים לפי שבועות בקורס. ובו בעצם ספרנו מספר ההקלטות שסטודנטים פתחו את שבוע מסוים. בגרף הזה אנחנו מראים ממוצע. על ציר ה-X יש לנו את מספר השבועות, 1 עד 20, שבוע 14 מתחילה תקופת המבחנים. על ציר ה-Y יש לנו את average scope, זאת אומרת, לדוגמה, אם אני לוקחת את שבוע 6 והסקופ שלי 5, זה אומר שבממוצע סטודנטים שהצליחו בקורס הכפולים פתחו עד שבוע 6 5 הקלטות. וסטודנטים שלא הצליחו בקורס האדומים פתחו בממוצע 4 הקלטות או 4 מפגשים. אנחנו יכולים לראות שבעצם הגרפים האלה מתחילים לצבור מרווח ובערך משבוע 5 בגרף אנחנו כבר יכולים להבחין בין שתי הקבוצות, כאלו שיסיימו את הקורס בהצלחה וכאלו שלא יסיימו את הקורס לפי הסכימה של פתיחת ההקלטות במהלך הקורס. אנחנו יכולים להעביר. ובעצם מכאן לקחנו לחשוב על הניבול. אז היה לנו את המשימות בחירה, משימות חובה 90% מהסטודנטים הגישו, 93-94, זה לא היה מודד לניבול, משימות בחירה הגישו בין 50-60% אז יכולנו להשתמש כמנבט, וגם במשתנה של הסקופ, בעצם חשבנו את זה לאורך כל הסמסטר, ובחרנו ברגרסיה לוגיסטית ועץ החלטות, אני מדברת גם רק על הרגרסיה כי לא מספיק מבחינת הזמן להיכנס גם לעץ החלטות, אבל התוצאות היו מאוד דומות. ובעצם רגרסיה לוגיסטית נותן לנו את ההסתברות שסטודנטים או סטודנטים מסוימים יצליחו בקורס או לא יצליחו בקורס. אפשר להעביר. בגלל שזה 60 ומעלה, מה? סיים את הקורס בהצלחה כולל מבחן מעל 60 והגיש את זאת את כל מבלות החובה בקורס. בגלל שיש לנו גם סטטיסטיקאי, אני אגיד שהייתה לנו מולטי-קולינריות בין הגשת מבחינות הבחירה לסקופ, ולכן בנינו שני מודלים נפרדים. השתמשנו גם בנתונים דמוגרפיים שהיו לנו, באוניברסיטה הפתוחה יש אפשר להירשם לתואר ראשון בלי תעודת בגרות, אז הוספנו את זה גם כמשתנה וגם כמובן את הקורס. המשתנים המובהקים היו הסקופ וגם בשבועות אחרים, אבל כאן אני מראה לדוגמה את שבוע 8, והגשת מטלת הבחירה הראשונה גם הייתה נבקת, ותעודת הבגרות גם. גם הדעת הלימוד, ניסו מגמה חינית ומגמה קרובה לזה, אתה יכול גם את הילדה לעשות את זה. אז היה לנו כאן, יש לנו קונפרנס קורס באוניברסיטה הפתוחה, היו לנו במשתנים נגיד, אם יש כאן רקע בכימיה, אבל בגלל שהיה לזה גם מולטי-קולינריות עם הקורס הראשוני, אז השתמשנו במשתנה הזה, אבל אפשר לראות שהקורס כאן לא מובא, ובין הקורסים השונים, היה גם קורס עולם הכימיה שהוא קורס שהוא פחות למי שאין לו רק בכימיה, וקורס כימיה כללי דווקא למי שכן למד כימיה בתיכון, אז זה לא היה משתנה דבר. זאת אומרת, זה כן משהו שנלקח בחשבון, ומעט החלטות שלא ניכנס אליו היום, אבל בכלל ראינו שבעיקר זה הסקופ והגשות מבחינות הבחירה, ובאיזשהו שבוע גם התעודה הקודמת כבר רלוונטית. אני אראה לכם ממש בקצרה שהמודלים האלה באמת מבחינת מצלת בחירה, הדיוק של המודל הזה עלה ככל שהתקדמנו בסמסטר, וגם הסקופ ראינו שזה בעצם מודל שאפשר להשתמש בו מתחילת הסמסטר עד תקופת המבחנים, ורמת הדיוק שלו מגיעה לקראת סוף הסמסטר כבר ל-80%, שרמת דיוק גבוהה למדעי החברה לחינוך. בעצם מה שראינו מבחינת הדיון זה שהשלם גדול מסך חלקיו, היה לנו כל שילוב שיטות מחקר, אנחנו יודעים ממחקרים אחרים שחשוב לשלב שיטות מחקר, אבל פה ממש ראינו שמהחלק האיכותני קיבלנו את ששת המימדים ויכולנו להסתכל ברמה רחבה יותר על התיאוריה, אבל החלק הכמותני ממש אפשר לנו לבנות מודל ניבוי. הערכה עצמית גם, והכוונה עצמית הרבה פעמים נעשית באמצעות שאלוני דיווח עצמי, אז ראינו כאן את החשיבות של הרעיונות, כי עלו באמת קטגוריות שלא מופיעים בהכרח בשאלונים. והנושא של קריאת נתונים, אני מדגישה שהלימוד על הכוונה עצמית מקריאת נתונים הלוגיים הוא בעקיפים, כי זה לא שאני חד משמעית יכולה להגיד על לימוד זמן, אלא באופן עקיף מתוך המשתנה שבנינו. ואנחנו התבססנו על מטלות הבחירה בדפוסי הצפייה. כמה זמן עוד יש לי? 2 דקות?
אז אחריות על המורים והתרומה למרצים, בעצם ניסינו לחשוב איך זה יכול לעזור לכל צד באוניברסיטה. אז מבחינת הלומדים, החשיבות של לפתח את ההכוונה העצמית שלהם, אני למשל באוניברסיטה הפתוחה, לפני פיתחתי סדנה למיומנויות למידה בכימיה, בעקבות המחקר הטמעתי ממצאים מתוך המחקר בסדנה כדי לעזור לסטודנטים. תרומה למרצים שידעו שאפשר להתערב לפני שבוע קריטי בקורס, ואז זה כמובן לשיקולם רוצים לעשות משהו או לא, ושיחשבו גם על פדגוגי של שילוב מטלות בחירה. באוניברסיטה הפתוחה יש הרבה קורסים שיש מטלות בחירה, אבל זה לא בהכרח בכל מקום, אז אפשר לחשוב על זה ואפשר להעביר. מבחינת תרומה למוסדות לימוד, אז יש גם מבחינת הערכת קורסים, אם רוצים להשתמש במודלים, אני נמצא קודם כל להעריך את הקורס, לא לקחת קופסטר, יכול לפעול לעשות הערכה, לראות שזה באמת נתיב. הרבה מוסדות לימוד מפתחים עם דשבורדים, אז אפשר לשקול להשתמש במודלים האלה, והנושא של שילוב מטלות בחירה גם ברמה